שלום. יש פה מישהו? אני לא שומע אתכם. ערב טוב, רבותיי, ברוכים הבאים בתיאטרון הסטודיו, להצגה הגעת ליעד, או הגעת ליעד, אתם תחליטו אם אתם רואים את ההצגה בזכר או בנקבה. ההצגה שאתם הולכים לראות היא הצגה מקורית, שונה, מצחיקה מאוד, מסתורית. אנחנו נשמח לשמוע את דעתכם גם בסוף, כי זה בעצם בכורה של הצגה חדשה שנכתבה על ידי השחקנים והשחקניות עצמם, יחד עם הדרכתה ובימויה לאורך כל השנה של דיצה כספי אלגר, שמגיע... היא באמת, זה לא פשוט, זאת קבוצה חדשה בעצם. האנשים האלה כמעט לא הכירו אחד את השני בתחילת השנה, והם עשו אודישן ונפגשו וכתבו את הכל במהלך השנה, וזה לא דבר פשוט לעשות, בטח שלא עם קבוצה חדשה שעדיין מכירה את עצמה, אבל הם התגבשו והפכו לקבוצה יוצרת, נהדרת, מקצועית מאוד. תכף אתם תראו את התוצאות על הבמה. יש פה גם אנשים שאני רואה שראו כבר בהצגה פעמיים, אז חזרו אלינו, וטוב שכך. רגע לפני שנתחיל אני רוצה להגיד כמה דברים. אחד, נא להשתיק טלפונים. זה דבר מאוד מאוד נחמד, בעיקר ברכבת המקומות שקט. דבר שני, שאנחנו מאוד מאוד חשוב שתדעו, שמשך ההצגה, משך הנסיעה שלנו כשעה. אולי יהיו עצירות בדרך, אולי לא, אפשר לדעת. דבר שלישי, הקבוצה הזאת הולכת להמשיך גם בשנה הבאה, ואם אתם עולים לכיתה ח' עד י"ב, או מכירים אנשים שעולים לכיתה ח' עד י"ב, ואתם חושבים שמתאימים לקבוצה, אז יהיו לנו אודישנים לקבוצה הזאת במהלך חודש אוגוסט. מי שרוצה או רוצה פרטים, תפנו אליי בסוף ההצגה, אני אתן לכם את כל הפרטים שאתם צריכים לדעת. ודבר אחרון, הנה, בסדר, רכבת עוד לא יצאה, בסדר, אפשר. דבר אחרון, יש לנו סדנת קיץ שאמורה להתחיל בשבוע הבא, לאותם הגילאים, אם אתם רוצים להירשם לסדנה שלנו. זאת סדנה של שבועיים, ומה שאנחנו עושים בשבועיים האלה זה מעלים הצגה מלאה, ממש כמו ההצגה הזאת, וא' לא מקורית במקרה הזה, כי יש לנו רק שבועיים, אבל בהחלט אתם יכולים לעלות על הבמה הזאת ממש בעוד שבועיים מהיום, אם אתם מתאימים ואתם בגיל הנכון. שוב, דברו איתי בסוף ההצגה ואני אתן לכם. ההצגה הזאת נמשכת גם מחר ומחרתיים, יש לה עוד 2 הצגות בלבד חוץ מההצגה היום, אז אם אתם רוצים לראות אותה עוד פעם או להביא אנשים, יש עוד מקום, אתם בהחלט מוזמנים לבוא שוב, ואני מקווה שתרצו לראות אותה שוב, כי לי לא בא שהייתי גם. אז, גבירותיי ורבותיי, עוד דבר אחרון, נכון? הנה, עושה לי סמנים. עוד דבר אחרון, יש עיבובים. למי שמפחד או צריך לדעת, יש עיבובים במהלך ההצגה של התאורה, קחו את זה בחשבון. ואמרתי הכל, נכון? אפשר להתחיל? יש! קיבלתי אישור מהבמאית. גבירותיי ורבותיי, הגעתם ליעד, בבקשה!
יושבת לך במקום. זאת רכבת. טוב ששמת לב, אבל את עדיין יושבת במקום. אין מקומות שמורים ברכבת. את יכולה לשבת פה. לא. זה המקום שלי. אז אם לא אכפת לך... למה זה המקום שלך? תראי, אני לא רוצה להשוויץ, אבל המקום הזה, והמקום הזה, והמקום הזה, בעצם כל המקומות פה, כולם שלי. למה? אני לא יודעת אם את יודעת, אבל אני הדס קפלן. זה אמור להגיד לי משהו? הדס קפלן, הבת של זאב קפלן, הבעלים של הרכבת. זה לא אומר שכל המקומות שלך. לא נראה לי שהבנת. זאת הרכבת של אבא שלי, ומה שאת יושבת עליו עכשיו הוא שלי. תמצאי לעצמך מקום אחר. אתם רואים מה אני עושה? נושבת הרכבת של אבא שלי! כן, כפי שאנחנו רואים הרכבת סוערת. אמשיך לעדכן בכל התפתחות. סליחה, ראית את אמא שלי? אולי בשירותים. לא, היא לא שם. אז איפה היא? לא יודעת, יום אחד היא פשוט נעלמה. את יודעת, אסור לשים רגליים על המושב. לא, זה חוק מטומטם שאבא שלי המציא כדי שאנשים לא ילכו לנו במושבים. מהתחלה, אקשן. מה אמרתי הרגע? שאמא שלי נעלמה. איזה? יום אחד... ראית את אמא שלי? לא, מה קרה? יום אחד היא פשוט נעלמה. ילדה, בת כמה את? 13. איך אמא שלך נראית? היא יפה כמו הירח, והשיער שלה רך כמו משי. וכשהיא שרה לי שיר ארץ, היה לה כמו של מלאך. בואי ניתן ספציפיות. בת כמה היא? צעירה. מה צבע העיניים שלה? הן זוהרות בשמש לכמה זמן זה קרה? לפני הרבה זמן. שבוע? יותר. חודש? יותר. חצי שנה? יותר. שנתיים? 3, 4? כמה? משהו כזה. ילדה, איפה אבא שלך בסיפור? אבא שלי? הוא לא בסיפור, הוא בבית. טוב, קחי את המושב. את יודעת, אנחנו מדברים פה על טלוויזיה, נכון? לטלוויזיה אפשר למסור משהו לאמא שלי? לא! זה חדשות, לא תוכנית שידוכים ביני או לבת. מה רשמת? לא רשמתי. למה לא רשמת? כי אני זוכר הכל. אתה חייב לרשום. אתה זוכר את כל מה שנאמר מאז שעלינו לרכבת? ילדה עם שיער, בלי שיער, ישבה ליד החלון, שמעה מוזיקה בשיום ה-14 שלה, לא קלטתי ייצוג האוזניות, ראיתי מוזיקה פופ לפי הביטי, משהו כזה. וזה נראה לך חשוב? עוד משהו? עוד נערה צעירה מאוד חיפשה את אמא שלה שנעלמה. בטח הלכה לשירותים או משהו. זה לא חשוב. העיתונאית חשבה שזה חשוב. עיתונאית? ואז באה עוד נערה ואמרה לה זאת אמא, תיק גדול נו, יובל! סליחה. איך קוראים לך? יובל. אתה לא יכול לקרוא לעצמך יובל. למה לא? כי זה השם שלך. אתה לא יכול לקרוא לעצמך בשם האמיתי שלך, לדוגמה. לי? בכלל לא קוראים ליבי. קוראים לי בכלל. מה אתה רושם? אמרתי לי לרשום, לא? לא עליי. אני, זה מידע חסוי. אתה בעצמך אמרת שהתקשורת מחפשת אותנו. אז עידו. עידו. כן, עידו. לא, עידו זה לא טוב. מושך יותר מדי תשומת לב. תהיה... יחזקאלי. יחזקאלי. כן, יחזקאלי. יחזקאלי! מושלם. ותתחיל להתנהג כמו יחזקאלי. אוקיי, ואיך יחזקאלי מתנהג? יחזקאלי רושם. לא זוכר כלום. רושם.
אבל לא סיימתי. מסתבר שהבת של הבעלים של הרכבת נמצאת על הרכבת. ודווקא את הפרט הזה לא סיפרת? וואי, אתה מבין למה יחזקאלי צריך לרשום? תהיה יחזקאלי, תרשום. הלו? כן, זאת בעיה מדברת, מי זה? מעריץ מספר 1 שלי? רגע, איך השגת את המספר שלי? הלו? הלו? יש לך מעריצים? כן, אפשר להגיד. זה המעריץ הזה! חמוד. אני לא מכירה אותו. למה? סתם עוקב אחריי. ואת רוצה להכיר אותו? אני לא יצאתי עם עוקבים שלי. למה לא? כי זה מוזר. הם הכירו אותי כשאני רק התחלתי ואני אפילו לא מכירה אותם. אבל את רוצה להכיר מישהו, נכון? תראי, אני שדכנית מספר 1 בארץ. כאילו, בדרך, אותו הדבר. ויש לך מזל. אני הולכת לעזור. אני לא בטוחה. למשל, ההוא שמאחורינו. איך קוראים לך? סליחה? איך קוראים לך? יובל. לא יובל, יחזקאלי. קוראים יחזקאלי. נכון שאתה לא עוקב אחרי מאיה? סטופי, איך אתה את השם שלי? אמרת אותו בקולי קולות בטלפון. נו? מה? אתה עוקב אחריה? אני לא עוקב אחרי אף אחד. מה זאת אומרת? אני עוקב אחרי... הנה! את רואה? הוא לא עוקב אחריי. את יודעת מה זה אומר? תראי, אני לא צריכה זוגיות עכשיו, אוקיי? יש דברים יותר חשובים לעשות. יותר חשוב מזוגיות? מה יכול להיות יותר חשוב מזוגיות? תראי אם זה שם, לך יש התחילתו. את גאון. אני גאון. הלו? כן, רק תגיד, אני אסדר את הרצח. אני לא יכולה לדבר פה. וכן הייתי צריכה לעקוב אחריה. היי! הלו? מדברת אליי? לא, דיברתי לסבתא שלי. ברור שאליך. תגיד, חשבת פעם להכיר מישהי? לא הבנתי. זוגיות וכזה. מה את כאילו מציעה ש... רגע, אבל למה שתרצי להכיר מישהו כמונו? זה מצחיק. גדול, אתה חשבת שם. את צריכה משהו? מה? אני שדכנית. כן, ברור. אז ראית את זו שיצא מפה קודם? לא. מה? איך פספסת? היא ישבה ממש כאן. זה אומר שהוא לא עוקב אחריה. אז מה אתה אומר עליה? אני לא ראיתי אותה. יש לה הרבה עוקבים. עוקבים? מעריצים! אז למה שהיא תרצה לצאת עם מישהו כמונו? יש בזה משהו. תקשיבי, אני באמת כבר התייאשתי. תראה, בדיוק בשביל זה אני עברתי הרבה. שידכתי הרבה מאוד זוגות, כולם הצלחות גדולות. טוב, בערך. אבל אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים, ואני באמת חושבת שמה שאני עושה זה מתנה לעולם. אז ככה, אני הולכת לעבור איתך שלב, עד שנמצא לך מישהי מספיק נואשת. זאת אומרת מספיק חמודה שתרצה להיות איתך. תקשיבי, אני באמת לא חושב שתצליחי, אפילו בעלי חיים מאוד. עצוב. בן אדם, עם הגישה הזאת אפילו עגבניה לא תאהב אותך. אתה צריך קצת ערך עצמי. תאהב את עצמך. כמובן שנצטרך לעשות לך מייק-אובר רציני. אני אפילו לא רוצה להתחיל לדבר על הבגדים שלך. מה בא לך בבגדים שלי? Just met you, and this is crazy, but here's
שתצליחי, אז אולי עדיף שתצליחי. לא נראה לך שאני אצליח. טעות. אוקיי, טעות חמורה מאוד. לא אומרים דבר כזה לידי. כן, אבל במקרה שלי... לא, אין כן ואין אבל. אין דבר כזה לא להצליח. אתה יודע כמה אני עשיתי? אתה יודע כמה מאות אנשים יושבים עכשיו, אוכלים אוכל טעים, במסעדות טעימות, מאוהבים עד הגג, בזכותי? אבל היה לך פעם מישהו כמוני? זאת נקודה טובה. אבל זה לא העניין, אוקיי? אני החלטתי שאני אצליח. אתה לא תגיד לי שאני לא אצליח. אתה לא תגיד לי. אני צריכה לנצח בתחרות. לא ננצח, לעזור. אתה לא תגיד לי מי אני אגיד לך מי אתה. זה יקרה. כי זה מה שצריך לקרות. אני אשדר אותה. תשודח. וכרגיל שוב נשארתי לבד. אני על הרכבת פשוט זוועה פה. זה נופלת על הרצפה, לכלוך על המושבים, נורא. מאוד מאוד נורא. אז מזל שהבאתי איתי את המגבונים של קליני, נכנסים לכל כיס ונקים כל לכלוך והריח. שיגעון. ואפילו השגתי לכם קוד קופון רק להיום. מה אלפנשטיין? רק בשבילך. למה את מפרסמת את המגבונים אם הם מסריחים? מה אכפת לך? זה שקר, אמרת שהם מריחים שיגעון. באמת שיגעון להריח אותם. את באמת מאמינה לכל מה שאומרים ברשת? אלף צפיות? 2,000? 2,050? את מוכנה לשקר בשביל לייקים? נראה לך? בשביל כסף. את לא מהעולם הזה, את לא תביני. מאיפה לך? את תראית כמו ליצנית. זאת מחמאה בשבילי. באמת ליצנית. לא ליצנית, אבל רוצה להיות. הפסדת בהתערבות? אמא שלך הכריחה אותך. עשו עלייך שיימינג? זה החלום שלי מאז שהייתי ילדה. אם יחצונך חופשי? אולי תפתחי עמוד בטיקטוק. תראי למקומים שלך איך את מנפחת בלון הוא מתפוצץ! איזה מצחיק זה נכון, הצחקת אותי! זאת עבודה הרבה יותר טובה מאשר לשקר לאנשים. האהובים שלי מאוד אוהבים אותי. את ממש לא תגידי לי איזה תוכן לפרסם להם. אם את רוצה לפתח לך עמוד בטיקטוק, ותעלי שם מה שבא לך. הם לא אוהבים אותך, הם אוהבים את הפרסונה שאת משדרת. נו, ואני מרוויחה מזה כסף. אני מרוויחה והם מרוויחים. אפשר לפתוח עמוד פרטי? כן. כאילו שאני צריכה לאשר את מי שרוצה לעקוב אחריי? את יכולה לאשר את מי שאת רוצה שייכנס לעמוד שלך ויראה את הסרטונים שלך. אבל למה להגביל? את רוצה שכמה שיותר אנשים יראו, לא? אולי אמא שלי תרצה לדעת מה איתי. אמא שלך תרצה לראות מה את מעלה? כן. את רצינית?
שהיא תיכנס לעמוד שלך ותראה את הסרטונים שלך? כי אימא שלי, מעניין אותה כל מה שקורה איתי. והיא תסתכל ממש? או סתם תעשה לייק? תסתכל ממש. יודעת מה? בואי נצא קצת פעם ביחד, העוקבים שלי יעופו עלייך. אז היי לכל העוקבים והעוקבות שלי, תראו מה פגשתי פה. פגשתי פה ליצנית, שאמא שלה כל כך חסרת חיים שהיא תהיה העוקבת היחידה שלה בטיקטוק. איזה מצחיק זה, נכון? מה? מה קרה לכל הצפיות? ניסיתי לעזור לה. מה קרה לכל העוקבים שלי? אז מה? עוקבים אחרייך? נראה לי שכן. נראה לך. אני יודעת שכן. את יודעת מה המאפיינים של מי שעוקב אחרייך? אוקיי. אני לא משתפת עם זה פעולה. שבי! זה טבעי לגמרי שקשה לדבר על דברים כאלה. אם את רוצה חתימה, את יכולה פשוט להגיד. רוצחת תמימה? יואי, שכם יש את המשקפיים. אז שלא מזויף. מה גם, אתם רוצים לעקוב אחריי? לא, אנחנו לא רוצים לעקוב אחרייך. אנחנו לא רוצים לעקוב אחרי אף אחד. אנחנו בכלל לא מכירים. מאיה? אייקון! רגע, מה את רוצה חתימה? ברור. היא רוצה חתימה, לא רוצחת תמימה. לא, מה אתה לא מבין, יחזקאלי? אתה אף פעם לא מבין. וואו, תודה. אני אמלא לא טוב משהו כזה. האמת? תגידי, תרצה שאני אראיין אותך אולי? אוקיי, אני כתבת לך בשביל בזה. הנה את! אני בחוץ. תבואי. תבואי. תגידי, את יודעת איפה אמא שלי? אני לא יודעת מי זאת אמא שלך. אני מחדדת אותה כבר המון זמן. אולי מישהו מהעוקבים שלי מכיר אותה. יכול להיות שמישהו עוקב אחרי אמא שלי? אולי, אני יכולה לתת באינסטגרם. רוצה לתאר לי אותה? יש לך חיוך קורן. איך קוראים לה? אמא, מה השם שלה? יש לה שם יפה. בטוח, אבל מה הוא? שם מגניב. את יכולה לפחות להגיד לי מאיפה היא? מהבית. את יודעת משהו עליה? אמא שלי, ברור שאני יודעת עליה. הכל. עיניים, שיער, משהו? בטח, יש לה. יש לה את המבט הכי מגיע בעולם. כשהיא מסתכלת עליי, אני יודעת שהכל יהיה טוב. אני לא מכירה אימות כאלה. וכשהיא סיפרה לי סיפור לפני השנה, הייתי מקשיבה לה ומרגישה את השיער הרך בעלים שלה מלטף לי את הלחי. מה, לא שמעת מה אמרתי? אמרת זה דבר חסר תועלת. והן נעלמות לך בדיוק כשאת צריכה אותם. היא בחיים לא הייתה נעלמת לי בכוונה. אמא, אני באמת עושה את כל מה שאני יכולה. אבל אני גם צריכה את העזרה שלך. אני מרגישה שאני פשוט לבד בכל הסיטואציה הזאת. תחזרי אליי.
אז היי לכל הפימו הקבועות שלי. זה שאנחנו במצב משבר לא אומר שצריך לנקוט באמצעי משבר. סליחה? אנחנו במצב משבר? כן, הרכבת נעצרה, אבל אל תדאגי, אבא שלי יבוא לעזור לנו. למנהלים אין מושג מה קורה ברצפת הייצור. סליחה? מה את יודעת מה אבא שלי עושה או לא עושה? וחוץ מזה הוא עושה הכל בשבילי. ואפרופו רצפה, את מוכנה להפסיק לתופף לנו על הרצפה? סליחה? לא סלחת. מה את בכלל עושה פה? אני נוסעת ברכבת. באמת? באמת? איזה צירוף מקרים! גם אני נוסעת ברכבת. אבל לאן את נוסעת ברכבת? אני לא בטוחה. אז עלית לרכבת, ואת לא יודעת איפה את יורדת? לא, יש מקום רק למישהי אחת שאף פעם לא יורדת מהרכבת, וזאת אני. תמצאי לעצמך תחביב אחר. לאן את נוסעת? לא עניינך. בעצם אני לא נוסעת לשום מקום. אני מחכה לאבא שלי. איפה אבא שלך? את יודעת, פעם אחת בקרון הזה, פעם אחת שם. הוא הבעלים של הרכבת. אז אם לא אכפת לך, להפסיק לתופף לנו על המשאבים, זה יהיה מאוד נחמד מצדך. סליחי לי? כן? את הבת של הבעלים של הרכבת, נכון? כמה שידוע לי, כן. למה? מי אתה? אני יובל... לא יובל, יחזקאלי. תגיד, יש סיבה שאני מכירה אותך? לא נראה לי. אתה עובד במאפייה, בכיכר בן גוריון. לא. כן. אתה גר בפתח תקווה. לא. באמת קוראים לך? טוב, אז... אתה למדת בבית ספר עירוני ה' בחיפה. אני לומדת שם. רגע, כן, ניב? יובל! וואו, לא התראינו מלא זמן. בכיתה י'? ט', שהיינו מרים, גברת גבים. שבחיים לא בקשה שירותים. אז מה עם הזכימה שנקרא? לגמרי. אז מה איתך בחדש? אני כתבת חדשות. בינינו המנהל שכתב אותי לפני יומיים, כי הוא לא אוהב שיש לו שם מצליחה במשרד. אבל לא נורא, אני מדברת עצמאית. או, מאוד נאמנה למקצוע. כן, אז מה איתך? ומה אתה עובד? אני סוכן חשאי. וואו! נראה לך אני עבדתי עלייך כזה מצחיק אני. אני... מה שהבנתי. כן. אם היית סוכן חשאי, היה אסור לך לגלות את זה. ובינינו, אתה לא הבן אדם הכי טוב בשמירת שדות. כן, לא שאני אומר מניסיון או משהו, כן? כי אם הייתי סוכן חשאי, באמת לא הייתי מצליח להסתיר את זה.
בסדר, תשבי. שמעתי שאת הבת של הבעלים של הרכבת? אתם כולכם פה באיזה מועדון סודי שכולכם רוצים לשאול אותי את זה? זה אומר שכן? כן. אבא שלך יודע מה קרה ברכבת ולמה היא נעצרה? תראי, זה מידע סודי ואבא שלי אמר לי לא לומר לאף אחד. אבא שלך יודע מה קרה ברכבת ולמה היא נעצרה? אני לא יודעת, בסדר. לא אמר לי. את לא בקשר עם אבא שלך? ברור שאני בקשר עם אבא שלי, הוא פשוט בן אדם נורא עסוק. נורא עסוק. מי שיודע למה הרכבת נעצרה? סליחה, את יודעת שלצלם אנשים ברכבת או לצלם אנשים בכללי זה מאוד לא חוקי. יש לי מסמך בתיק שמאשר לי. לא אמרת לפני שנייה שפיטרו אותך? טוב, אז הרכבת עצרה ואף אחד לא יודע מה קרה. הנהג נעלם או משהו? הנהג נעלם? אז... הם סוכנים חשאיים. לא. אין מצב. כן, קיבלתי כרגע עדכון שהנהג נעלם. אני הולכת לברר לכם מה קרה. שערו מחוברים. שנלך לחפש את הנהג? יש לי מפתח. בואי.
מישהו יודע איפה הוואט של הבעלים של הרכבת? והילדה שחשבה שאתם סוכנים חשאיים? גם הם נעלמו? הם לא נעלמו, הם בשירותים. היא לא מטומטמת, היא יודעת שהם לא בשירותים. אולי, במקום להוציא אנשים אחרים רע, תגידי לאיפה את חושבת שהם הלכו? אז הם כן נעלמו. זה המצב. לא הבנת. מה קורה פה? מי נעלם? ועל מה אתן מדברות? הנהג, ילדה מוזרה, הבת של הבעלים של הרכבת. המעצבנת. טוב, לפחות עכשיו יש איפה לשבת. ג'נטלמן! ראית איך הוא פינה לך את המקום? כן, זה היה מאוד יפה מצידו. מה לעשות? זה מה שהוא רוצה להגיד! שאת מאוד נחמדה. כן, כן, זה גם היה מאוד יפה. תודה. בדיוק דיברנו איך קוראים לך? רפאל מחפש. את יודעת. אותך. אבל אני לא נעלמתי. אם בין היחידים שלו נעלמו, הוא מחפש בצוק, מה את לא מבינה? אז מה? מה את אומרת? זה פחות הקטע שלי. לא גם שלי, אני בכלל מחפש משהו אחר, זה לא קשור אלייך בכלל. מה אתה מחפש? אני מחפש את ההוא. והוא? שמעתי שהוא פותר בעיות, ויש הרבה כאלה. פסיכולוג? רופא? הוא? פותר בעיות. ChatGPT? לא, הוא פותר בעיות. הוא יכול למצוא אנשים? איפה הוא נמצא? האמת היא שאני לא יודע. אני מתחילה לחשוב שעליתי לרכבת שלמה של אנשים שלא יודעים לאיפה הם נוסעים. אני יודעת לאן אני נוסעת. לאן? אני נוסעת לפגוש את צביקה בר. הוא היה הליצן הרפואי שלי לפני הרבה שנים. וליצן רפואי זה? ליצן רפואי משתמש בליצנות כדי לעזור לבריאות הנפשית של החולים. אבל אנחנו לא חולים. אז זהו שרפאל מחפש. הוא לא מוגדר, הוא לא רופא, הוא לא פסיכולוג, הוא לא גור, הוא אפילו לא מישהו. נו. אתם לא כותבים שהוא זה אלוהים. ומי החליט שאלוהים זה גבר? תקשיבי, זה ההוא. תקשיב חמוד, זאת בת. אתה לא צריך את הלמין שלה נגד רצונה. יהיה שוביניסט, מיזוגן, פטריארכל, פשיסט. יש לי עוד מילים בלקסיקון אם זה לא מספיק לך. יופי, ככה אתה בטח לא נמצא שידוך. היא יודעת מה היא אומרת. אתם יודעים מה? אם נשים היו שולטות בעולם, הוא היה הרבה יותר טוב. ואנשים לא נעלמים סתם ככה. הנהג באמת נעלם? אולי תפתרו את מה שקורה לכם כבר? למה אנחנו? אתם סוכנים חשאיים. אז אתה כן סוכן חשאי? אתה סוכן חשאי! כן, אני סוכן חשאי. לא רלוונטי. טוב! מי העלים את הנהג? אני חושבת שזה... לא צריך להיכנס לפאניקה. הכל לגמרי תחת שליטה. אנחנו נתחיל בחקירות ונגלה מי מכן העלים את הנהג. מה החקירות? את חושבת שזה מישהו מאיתנו? אני לא חושבת. אני בטוחה. וחוץ מזה, את רואה פה עוד מישהו שהוא לא אתם? חוץ ממי שנעלם.
ולא אמרת לי? בעצה. אתה מבין למה יחזקאלי צריך לרשום? שבי! קומי! לא את. את. את רוצה להיחקר? את רוצה להיחקר? אנחנו נעשה את זה בפומבי. למען יראו ויראו. שב ולמד. מה אתה עושה? לא תאמינו מה קורה לי. חוקרים אותי. אותי! טוב. נעשה את זה קצר. את אוהבת סושי? כן. עם אבוקדו, בטח. כן. רצחת את הנהג עם סכין? בגלל שאני אוהבת סושי? עם אבוקדו. אני לא אוהב סושי, ובטח שלא אבוקדו. וואי, אתם באמת חושבים שהיא תרצח מישהו? היא כל כך תמימה שאפילו זוגיות היא לא רוצה. היא דיברה על רצח. היא דיברה על רצח. באמת. אני נראית לכם פה מישהי שמסוגלת לרצוח או להעלים מישהו? באמת. את אמרת שתסדרי את הרצח. את אמרת שתסדרי את הרצח? זאת לא אני, אוקיי? אני בכלל על הרכבת כי אני מחפשת הוא כדי לעזור למישהו. ההוא? היי! זאת בת! מי זאת? הוא יודע. חשבתם שתצליחו לעבוד עליי? אני יודעת שאת, מיס אייקון, אחראית פה לסדר את הרצח. ושאתה, הצ'ופסטיקס. צ'ופסטיקס? איש הקשר. צ'ופסטיקס זהו? צ'ופסטיקס זה אלים את אמא שלי? ההוא לא צ'ופסטיקס, הוא לא סלמון מושן, הוא לא צטנורי, ההוא זה ההוא. וואי, את לא מבינה שהוא סתם ילד תמים שמחפש את אלוהים. אלוהים! אז ככה אתם קוראים לו. אני רוצה לדעת מי פה אחראי על מבצע סושי אקספרס. מי פה הווסאבי? אלוהים! אוקיי, די אנשים! אני לא יודעת מה אתם עושים פה! אני לא יודעת מה הקשר לסושי גברת סלמון שזורק פה סלמונים מושעים באוויר ומה הקשר לליצנים הרפואיים שלך ומה הקשר לטלפון שלך! כל מה שאני יודעת זה שאתם נמצאים ברכבת שלי וכולכם מראים פה אבוקדו מטאפורי על כל המושבים שלי אז לא אכפת לי שהרכבת נעצרה בשום מקום ולכם צריכים לפתוח את הדלתות ולצאת מפה עכשיו! חוץ ממי! אף אחד לא זז לשום מקום עד שהווסאבי מתוודה. בכל מקרה לעשות פעולות פטיש! פטיש? פטיש! לשבור את החלונות! לא, זאת הרכבת הכי מעודכנת בכל הארץ. לא עובד פה על פטיש, הכל פה עובד על וי-פיי. יש פה בכלל וי-פיי? מאיה אייקון קודם צילמה לייב? אני צילמתי לעוקבים שלי אבל איזה חקירה עם סושי ווסאבי בכל זאת, צילמת לעוקבים שלך. נו, מישהו פה מבין בלייבים? אולי שטחנית מבינה. מה אני אמורה לעשות? תבדקי אם המסר הגיע לעוקבים שלך. אין לייקים. סליחה? אין מה? לייקים זה דבר כזה שמופיע כשהעוקבים מתחברים אל המסר. אם אין לייקים בטוח אין וי-פיי. אז העוקבים לא התחברו אל המסר. מה? מישהו פה נגע בווי-פיי? זה כבר לא מצחיק. תתוודו. אני יכול
להציע תיאוריה? היא יותר מופרכת מההוא. תאמיני לי שהיא קשורה, אוקיי? ההוא הרי פותר בעיות, אז סביר להניח שיש פה בעיה בשביל שהוא יוכל לפתור אותה. סליחה, שום בעיה אבל לא נפתרת ברצח. מי מהם זה ההוא? צ'ופסטיק? אלוהים, ווסאבי! מה כזה מסובך? אז הוא זה שאלים את הווי-פיי? לא, הוא זה שיכול לעזור להחזיר את הווי-פיי ואת הנהג ואת אמא שלך, ולפתור לי את כל הבעיות שיש לי בחיים. ורואים שיש לך הרבה. אז אם הבנתי נכון, הוא יצר את הבעיות, אותם הוא אמור לפתור? סביר להניח שכן. אז אם הוא זה שאלים את אמא שלי, הוא יכול גם להחזיר אותה? בוודאי, אם נמצא אותו. אז אני אבוא איתך. אני באה איתך לחפש את ההוא. לאן תלכו? הדלתות נעולות. כן, צופים יקרים שלי, חזרתי אליכם בעדכון מרעיש במיוחד. לא רק שהרכבת עצרה, לא רק שהנהג נעלם, מסתבר שזאת הרכבת הראשונה בישראל שפועלת על וי-פיי בלבד, וזאת סיימת הפיילוט שלה, ומישהו קיבל את הווי-פיי. אין ווי. את כל זה כבר ידענו. לא חשבת לעשות משהו מועיל? כל אני צריכה, נו, את ראשונה בחדר חקירות. להציל אותנו? מה? אני חייבת לצאת מפה, את חושבת שאף אחד לא יגיע לחלץ אותנו? אני לא יודעת, אנחנו תקועים פה כבר כמה שעות. את ראית צוות חילוץ? תגידי, מה עם אבא שלך? הוא לא עונה לי. אולי די כבר עם הבלונים הדמיוניים האלה? את חושבת שזה עוזר לנו? רגע, מה עם הטלפונים הלווייניים האלה שאתם מתקשרים איתם עם מי שאתם לא מתקשרים? מה? ווקי טוקי? אתה לא יכול איכשהו לתקשר עם מישהו מבחוץ? תגיד, מטעם איזה מעצמה אתם בכלל? זה חסוי. חסוי כמו שאתה סוכן חשאי. טוב חבר'ה, אני אסביר לכם את הסיטואציה. אנחנו קיבלנו מידע מקדים על זה שהולך לעלות על הרכבת תא טרור, ומשם להפעיל מבצע, אסור לי להגיד. סושי אקספרס. איך את יודעת שיש מבצע? המפקדת שלך אמרה לנו. היא לא אז החוליה של סבי? הולכת לעלות על הרכבת, ומשם לשבש את העולם. עם צ'ופסטיקס? הוא איש הקשר, כן. זה עדיין לא עונה על השאלה למה אתה לא יכול לתקשר עם מישהו מבחוץ. אין לנו את האמצעים לזה. אין תקציב. ברגע שהתחיל המבצע, הם צריכים לנתק קשר עם העולם החיצון. מה? לא, אני חייבת לצאת מפה. מאיה, גברת סושי קוראת לך לחדר. כבר חקרה אותי ראשונה. אני אלך לחקר. אם צריך לחקר, אין בעיה. נראה אם תעשה את זה טוב יותר. נו. מה קרה בחקירה?
חכי, את יכולה לפחות לעזור לנו? אני גם רוצה לבוא. נמצאת. אבא שלי יושב בבית סוהר. על מה? על רצח. הוא לא באמת עשה את זה. הפעילו אותו. ויש לך הוכחות שמעידות על כך? אז זהו. שלא. לא הפעילו אותו. ברור שכן. כן, את אבא שלי כל החיים שלי. הוא היה רוצח אף אחד. אז אני על הרכבת כדי למצוא הוכחות למה הוא לא עשה את זה. טובים אבות, הם לא כמו מה שהם נראים. לא, אני מכירה את אבא שלי. את אמרת לי את זה על אמא שלי, ואני גם מכירה את אמא שלי. זהו, שאמא שלי פשוט לא עושה כלום. אני פשוט לבד. צריכה לשבת. מה? היא הפחידה אותך? אף אחד לא מפחיד אותי. היא שאלה אותך אם אמא שלך הייתה פעילה בארגון טרור? מה אמא שלי קשורה? היא לא שאלה אותך על החבילה? נראה לך שאמא שלי, בת ה-60 שזורקת גופי את הכלב שלה, מתעסקת עם חוויות נפץ? מה הקשר חבילות נפץ? היא שאלה אותי מה התמונה האחרונה שלי מאמא שלי. מה התמונה האחרונה שלך מאמא שלך? כשהלכנו ביחד לנהר, היא פשוט נכנסה לתוך הנהר. ואז... ומאז היא לא חזרה. ילדה, את לא מבינה שאמא שלך מתה? למה עשית את זה? לא פגעת בו. היית צריכה לדעת את האמת. לא ככה. נמאס לי מילדות קטנות שמאמינות ברוחות רפאים, אוקיי? זוכרת את השיעור ספרות הזה? עם ברוך? מה זה קשור? סתם נזכרתי בזה. סיטואציה קצת דומה. את עמדנו לפני כל הכיתה וסיפרת את הסיפור על הפיות מולף וניקוס שכתבת כמה שנים. די. ואז ברוך צעק עליך לפני כל הכיתה. שלא מספיק אני כותבת גרוע, אני גם מאמינה בפיות בכיתה י'. זה מה שאתה רוצה, אה? אין בעיה. אני אביא לך את המספר של העורך שלי, ואז אתה, וברוך, והעורך שלי, כולכם תצחקו עליי ביחד, אוקיי? לא התכוונתי לזה ככה. כולכם. גברים שחושבים שהם יכולים לומר
לובה? לובה? זה לא כמו שזה נשמע. אני לא עשיתי את זה. מה עשית? לא עשיתי. מה לא עשית? גם אני מאמינה בפיות. אני לא מסכימה איתו. את יכולה להאמין במה שאת רוצה. רפאל בחר להאמין בהוא, אז בשבילו, ההוא קיים. אני מאמינה שיש מקום כזה. מקום שבו כל אחד מאמין במה שהוא רוצה. מקום שבו זה בסדר להאמין. יכולות להיות שם פיות או כל מה שאתם רק תרצו להאמין בו. אז לא, אני לא יודעת בדיוק לאן אני נוסעת, אבל אני יודעת מה אני מחפשת. אתם יכולים להאמין במה שאתם רוצים, ואז זה לא ישנה כלום, מה מי אמר או מה מי עשה או מה בכלל קרה. אז לגמרי יכול להיות שעשית משהו שלא עשית. אז יכול להיות שאמא שלי לא מתה למרות שהיא מתה? ואולי אני יכול להגיע לאור כדי שיפתור לי את הבעיות בלי שיגיע אליו? כי אנחנו יכולים לצאת מפה בלי לצאת. כן, בטח, כי נתקענו פה בלי שנתקענו פה. תקשיבו, כל הפרדוקסים האלה מאוד נכבדים, אבל יש מצב שאנחנו פתאים פה בגלל משהו שהיא עשתה. אז מה עשית עם הנהג? עם הנהג? לא עשיתי לו כלום. אז מה כן עשית? לובה. אבל מה שעשית, יש קשר לזה שאנחנו תקועים פה? זה מסובך. יש לנו זמן. גברת לובה, אני מצטערת שבסך לך. כדי שתתחיל לשתות קפה, לפני שגם הפרטנר הנוכחי שלך יעלה. מה קרה לפרטנר הקודם שלך? אתם לא מבינים שכולכם נמצאים במסיבה? אנחנו מבינים. אבל אם את רוצה את השיתוף פעולה שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה הסיבה. זה מסובך. יש לנו זמן, לפחות בינתיים. מבצע קודם לא הלך כמו שתוכנן. נו, השותף הקודם שלי, עידו. עידו? כן. היינו שותפים כמה שנים, ותמיד המבצעים שלנו היו כיף חיים. הוא היה ממציא לכל מבצע שם של מאכל, ומאז זה נשאר איתי. אבל בפעם האחרונה, במבצע פיצה בפיצה, הדברים הסתבכו. ממש הסתבכו. ברגע הכי קריטי של המשימה, הופיע מולי מישהו שהכרתי בעבר. למה? את לא מספרת לו את האמת. היית במאפיה. היית מאפיונרית? כן, אבל אני לא גאה בחלק הזה בחיים שלי. לפחות לא ברובו. הייתי ילדה טיפשה, אהבתי אקשן, אבל תפסו אותי. אז הצעתי להם להיות סוכנת כפולה. ובזכותי, כל הקודקודים של משפחת הפשע נפלו אחד-אחד. כל הכבוד! לא זה עכשיו. כל כך התרשמו ממני שהציעו לי להיות סוכנת קבועה, אבל הפעם בצד הנכון. אז מה קרה כשראית את המאפיונר שהכרת? קפאתי. הייתי כל כך בשוק שאיבדתי ריכוז לכמה שניות. אבל רק כמה שניות. ובזמן הזה הוא הרג את עידו. אבל כמובן שמיד חזרתי לעצמי, והמפעילה המנוול נמצא בדיוק במקום שמגיע לו להיות. אבל מאז אני לא מפסיקה להאשים את עצמי שבגללי הכל נדפק. שאם לא היה לי את העבר המסריח שלי, או אם לא הייתי קופאת, עידו עדיין היה חי. במבצע פיצה מפיצה, לאנשים הרעים היה נהג מילוט. הוא היה הצ'ופסטיקס שלהם. ובסוף המבצע התברר שהוא מאוד אוהב לעזור לאנשים להגיע ליעד שלהם. אז גייסתי אותו להיות הנהג שלכם. אני לא מבינה כלום. ואיזה מבצע? סושי אקספרס. זה המבצע שאת יצאת, נכון? בדיוק. יצרתי אותו בעצמי כדי לתקן את כל מה שקלקלתי. אז את הווסאבי? אלוהים? כן. אז כולנו תקועים פה בגלל רגשות האשם שלך? את לא נורא. למה אתם צוחקים רק על
חזר לי מבפנים? אני לא מאמין יותר לאף מילה שלך. אני לא באמת חושבת שלמישהו מאיתנו יש ראש כל כך חולני כדי להשתתף בדבר כזה. האבוקדו לא רוצה להתוודות? אין בעיה. אני אוכיח לכם שלא עשיתי את זה לבד. אני אראה לכם את הפתק שהוא או היא העבירו לי ברגע שעלינו לרכבת. אתה רואה את השם? רפאל. הנה, הרכבת חזרה לנסוע כרגיל. לא כרגיל, היא נמצא. מה זה קורה פה? לא מאמינה. כל מה שרציתי זה להגיע לשיא גינס בשידוכים ולהראות לכולם מי אני. בהתחלה אפילו חשבתי שאוכל להוציא מפה איזה שידוך. אבל טעיתי. אף אחד לא היה מוכן להקשיב. תמיד זה ככה. מתייחסים עליי כמו איזה זבל שלא מבינה כלום מהחיים שלה. מה כבר ביקשתי? שפעם אחת בחיים מישהו יסתום ויקשיב לי? אני חושבת שהרכבת חזרה לנסוע רגיל. אני חושבת שכולנו שמנו לב. רפאל? למה עשית את זה? תקשיבו, אתם לא יכולים להבין, אוקיי? אף אחד מכם לא הרגיש אף פעם שלא אוהבים אותו ולא רוצים אותו. כשלובה הציע לי לעשות את זה, אני הרגשתי שסוף סוף תלויים בי וסוף סוף יעריכו אותי. ומה שאני עושה זה חשוב. אז כן, את הקטע האחרון אני עשיתי לבד. את באמת לא מבינה למה? לא. הבנתי. כל מה שרציתי היה תיקון למבצע פיצה מפיצה. אני תכננתי את המבצע במשך חודשים. חקרתי על כל אחד ואחת מכם, וידעתי בדיוק כמה אתם גדולים בחיים שלכם, ומה צריך לקרות כדי שתגיעו ליעד. תכננתי את המבצע הזה לפרטי פרטים, חוץ ממשהו אחד שלא לקחתי בחשבון. לא לקחת בחשבון שאת היחידה מאיתנו שלא עברה את התיקון שהייתה צריכה, כי ידעת הכל מראש. היחידה? ציינתי אותך מקודם, כשהסתכלת בחלום. תודה. לא חשבתי שמישהו ראה. אני ראיתי. גם אני שמתי לב. אני גם ראיתי. שמתי לב. אני חושבת שהגענו ליעד.
הנפלאים הזאת, שבאמת השקיעו המון המון המון, מעבר לעבודה שהתיאטרון דורש, המון מחשבה על כל פסיק וכל אות, והמון שאלות והמון רעיונות, שבאמת זה לא מובן מאליו, וכל הכבוד להם. ונעמי שלנו. אני באה לקרוא לנו כמו של עמיות. אלמה. קמיה. למתן ולריסה, למורן וכמובן ליונתן. תודה רבה למי שפה שהביא אותם לעולם, אז תודה. וגם תם הטקסט.